שלום, אני מעיין, מבשלת אוכל בריא, יצירתי ובמנחת סדנות בישול. אני אכין לביבות כרובית, קשו ומרווה, אפויות. שופכים לקערית שתי כפות של זרעי צ'יה. מוסיפים כשתי כפות מים, מערבבים, ונותנים לזה לנוח כ-5 דקות. זה יהפוך לעיסה. לתוך קערה גדולה מפוררים שתי כוסות של כרובית מבושלת. 4 עלי מרווה קצוצים. העלים האלה קצת קטנים, אז אני אשתמש ביותר מ4. חצי בצל סגול מטוגן, 2 כפות אגוזי קשיו לא כלואים קצוצים. אני אוהבת לקצוץ אותם גס. 3 כפות פעורי לחם. מי שנמנע מגלוטן יכול להשתמש בקמח חדשים, קמח תפוחי אדמה או כל קמח אחר. 1/4 כוס חלב אורז שקדים, אפשר להשתמש בכל חלב אחר. כפית שטוחה של מלח. 0.5 כפית פלפל שחור, כפית נמרח חרדל, 1/4 כפית אגוז מוסקת וטיסת זרעי הצ'יה שהכנתי קודם. ומערבבים. אם התערובת יוצאת נוזלית מדי או לא מספיק אחידה, אפשר להוסיף כ2 כפות של קמח קוסמין. משמנים את נייר האפייה במעט שמן זית. יוצרים לביבות ומניחים בתבנית. מברישים מעל במעט שמן זית. מכניסים את התבנית לתנור שחיממנו מראש לכ-220 מעלות. אופים כ-20 דקות עד שהלביבות זהובות ופריחות. אחרי כ-10 דקות רצוי להפוך את הלביבות. הלביבות האלה הולכות נהדר עם מטבל לידן. חג שמח ובתיאבון.